בוקר טוב. אני נפגשתי הבוקר עם יושב ראש ההסתדרות אבי ניסנקורן ועם צביקה אורן, נשיא לשכת התעשיינים. אני הודעתי להם שהנחיתי את משרד האוצר לאפשר לרוחב הממשלה העלאת שכר מינימום ל-5,000 שקל. זה בא בהמשך להעלאת שכר המינימום מ-3,800 ל-4,300, מה שעשינו ב-2011. ועכשיו אנחנו מעלים אותו שוב מ-4,300 שקל לחודש ל-5,000 שקל לחודש.